בידך. יש מידה גם לך סופה כמעט, אם יש מידה אהבה היא תיאמר בשקט. אם יש מישהו אנשים הם מתאחים לאט, אתה רואה כיצד פתאום עובר בירת הרוח משנה תקופות וכיוונה. ניסינו לעזור אבל אני יודעת, אנחנו נפגשים שנה אחר שנה בחדרים שלך, השמש מסרטטת קרים ורצועות שלו על הקטלים. אני למעלה כל בוקר מרתקת, רבים קטנים, שמחות קטנות של יום חולי. האם אתה משיב, האם אתה עונה לי? אולי באוזנך עונים גם שעונה, אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי, ובפניך משתקפים פתאום פניי. Thank you.